שלום לכל המאזינים, ברוכים הבאים להקשיבה, הסכת מבית ישיבת עתניאל. קוראים לי עודד לוין ולתלמיד הישיבה שהיא מחוץ לקטנים. כמו בשיעורים אחרים של הרב רן, גם השיעור הזה יפתח בשאלה שקיבלנו מכם, ומתוכה נמשיך את השיחה שלנו. את הפרטים איך אפשר לפנות אלינו תוכלו למצוא בתיאור הפרק. אנחנו מתחילים. נפתח בשאלה ששלח לנו המאזין אסף. שלום הרב, רציתי לשאול איזה מקום יש לתת להשכלה הכללית בלימוד התורה, ומתוך כך גם מה מקום האקדמיה, כרגע במקצועות הרוח, כחלק מה, מה, מהשאיפה, מהחזון של עם ישראל, מבחינת השיטה המחקרית, הלימוד המחקרי וכל עניין מקצועות הרוח. כולל מחשבת ישראל. תודה. טוב, זו שאלה הגדולה, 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 גדולה. באופן כללי, אי אפשר לכלוא את הרוח. ואני אגיד דבר חריף יותר, הקדוש ברוך הוא הסתכל באורייתא וברא עלמא. סימן שהעולם הוא ראי של התורה. יש הבדלי דרגאיות בין לימוד תורת הקודש, שהיא משתלשלת מעולמות עליונים, לבין לימוד חוכמות. שהם חלק מהמציאות. יש הבדל בין שם אלוהים לבין שם הוויה, אבל אין ספק שיש ערך גדול לחוכמה. תודה רבה על התשובה. באמת בהקשר הזה של השאלה, היא פתחה לי ככה אופקים, ואני רציתי שנדבר היום על הנושא הזה, על המפגש בין בית המדרש לאקדמיה, בין התורה למחקר. ואני רוצה דווקא, חשבתי דווקא לפתוח מכיוון אחר. נוהגים לצטט בשם הגר"א, ואני אצטט בדיוק מילה במילה, כי כפי מה שיחסר לאדם ידיעות משערי חוכמות, לעומת זה יחסר לו מאה ידות בחוכמת התורה. כי התורה והחוכמה נצמדים יחד. ואני טעיתי על זה. אתה באמת חושב שזה נכון? אני, אני... אנחנו נתקלים בכל מיני תלמידי חכמים, בכל מיני ציבורים ש... בוא נגיד, אין להם איזה תואר בפיזיקה או ביולוגיה, והם בפוסקי הלכה, כותבים ספרים, רבני קהילות. איפה אתה רואה את האמירה הזאת? טוב, קודם כל, האמירה הזאת, יש בה טיפה בעיה. שכל הערך של לימוד החוכמות הוא בשביל התורה. אה, ברמה מסוימת, צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא התגלה בעולם, וזה גילוי של הקדוש ברוך הוא בעולם. כפי שאמרתי, יש הבדלי דרגאיות בין תורה לבין דברים אחרים. אבל אני רוצה להוסיף עוד משהו. בעולם של היום אנחנו יודעים, שהמדען הוא חייב להיות אה, מומחה לרזולוציה מאוד נקודתית. אתה יכול למצוא רופא שהוא מומחה לדבר מסוים, והוא בכלל לא יביע דעה על רפואה בדברים אחרים. אתה יכול למצוא פיזיקאי שהוא מומחה לדבר מסוים. בעולם הקדמון, הרופא, הרב, הפיזיקאי, הפילוסוף, זה אדם אחד, אדם אחד שידע את הכל. היום אין אדם שיכול לדעת את הכל באופן נקודתי, אבל יש ערך של רוחב דעת שהמרחבים השונים יהיו בתודעה של האדם. ואכן, כאשר יש תלמיד חכם, אני חושב שהשאלה של התואר היא שאלה שולית. אני מכיר אנשי מדע מצומצמים במחשבתם בצורה נוראה, ואני מכיר אנשי תואר רחבים. אה, לא תמיד התארים הם מראים על רוחב דעת היום. השאלה האם באמת יש פתיחות להבין את המרחב של היקום, להכווין את הקוסמוס כולו, להבין את נפש האדם. באמת, תלמיד חכם שהוא מצומצם, הגמרא בלבמות אומרת שמי שאומר שיש לו רק תורה, גם תורה אין לו. ואכן, לצערי הרב, יש תלמידי חכמים מצומצמים. האמירה תירא תירא, שבזה נגמר הכל, היא אמירה גלותית. מאידך, מי שחושב ש, שכל מדע הוא שווי ערך לתורה, זאת גם אמירה לא רצינית. ברור שיש עניין, והגית בו יומם ולילה, לדעת את כל התורה, וברור שידיעה עמוקה של כל התורה דורשת ממך גם ידיעות חיצוניות. הידיעות החיצוניות, בשביל להבין את התורה, זה תחום אחד. אבל יש גם את הידיעות החיצוניות שהן בעלות ערך, כי הן למעשה גילוי... בריאת העולם. הקדוש ברוך הוא הסתכל באורייתא וברעלמא. אומר רבי יעקב, העולם הוא מראה של התורה. אז אם העולם הוא מראה של התורה, יש ערך בעצם ידיעת המדע. אבל לא שמעתי שבידיעת של... מדע מברכים ברכות התורה. כי אצלנו יש דבר שנקרא מדרגות, מדרגס. ויש הבדל בין דבר לדבר. הגרא כתב את הספר מתמטיקה שלו, עין משולש, הוא כתב את זה בשירותים. חידושי תורה הוא לא כתב שם. גם אם הגר"ח חשב שיש ערך למתמטיקה, הוא לא אה, זיהה את זה והשווה את זה באופן אקוויוולנטי לתורה. הגישה הפנתאיסטית שמזהה את הכל לאותה מדרגה שהכל אלוקות, היא תפיסה לא נכונה. אנחנו יודעים שאצלנו יש עולם של יושר, עולם של דרגאיות, ובעולם של דרגאיות יש הבדלים, יש עשר קדושות. לא הכל באותה דרגת קדושה. מי שלא יודע לדרג דברים בקדושה, יש לו בעיה. אחת הבעיות באמת במפגש בין הדת האלוקית לדתות המודרניות, שבדתות המודרניות הם לא יודעים להבחין במשקל הסגולי בין דברים. הכל אצלם הוא ברמה של ייהרג ואל יעבור. ולכן אנחנו מוצאים ויכוחים ומלחמות, כי אנשים לא יודעים מה עיקר, מה טפל, איזה ערך מתגבר על איזה ערך. תורתנו הקדושה מתמודדת עם מרחב מאוד גדול. איש הלכה זה מי שמתמודד עם כל המרחב כולו. אני רוצה שנייה לחזור אחורה. אמרת שזה, אמרת תראה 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 תפיסה גלותית. אתה יכול קצת להרחיב על זה? למה אתה מתכוון? כן. אמירה של הגמרא, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא דלת אמות של ההלכה, היא במציאות שעם ישראל יצא לגלות. אבל הקדוש ברוך הוא ברא עולם, וברא חוקי עולם, וברור שיש ערך. בהתבוננות בעולם, זה ההבדל בין ל"ב פעמים של שם אלוהים, שמופיע בפרק הראשון ובראשית, ובספר יצירה נאמר על זה שזה ל"ב נתיבות החוכמה, שם אלוהים בגימטריה זה הטבע, זה התגלות השם של הטבע, ויש התגלות של שם הוויה, ולא הכל באותה דרגאיות, יש מדרגות בעולם. יש ערך ללמוד פיזיקה ומתמטיקה וכימיה, וזה עדיין לא תורה, זה חשוב לתורה. זה חשוב מצד עצם גילוי האלוקות בעולם. החוכמה זה חלק מהאלוקות. הקדוש ברוך הוא, כל העולם כולו, הקדוש ברוך הוא קונה שמיים וארץ. ואם הקדוש ברוך הוא קונה שמיים וארץ, כל עיסוק כזה, סוג חשוב. אבל אני רוצה להגיד דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. עם כל הפתיחות שלי להרבה דברים בעולם של האקדמיה, צריך לדעת שקיים הבדל אדיר. בין האדם היושב בית המדרש, שתנועת הנפש שלו זה הקשבה לדבר השם. העולם האקדמי, נקודת המוצא שלו היא לא הקשבה לדבר השם, אלא איש המדע עומד חיצוני והוא חוקר את הדבר שמבחוץ לו. לא כך עובד השם. עובד השם אמיתי, גם כשהוא רואה את חוקי הפיזיקה בעולם, אז הוא רואה את התגלות השם בעולם. אבל בית המדרש הוא מקשיב, לכן אם באוניברסיטה לומדים גמרא, נקודת המוצא אינה הקשבה לדבר השם. באוניברסיטה לא יבחרו את המרצה, מי שיראתו קודמת לחוכמתו. בישיבה אם יביאו לי את הגאון הכי גדול עלי אדמות, ויראתו לא תקדם לחוכמתו, לא אקבל אותו בתור עם לישיבה. כי בית המדרש הוא מקום שכל כולו הקשבה לדבר השם. כל כולו תיקון מידות. מאידך, מכיוון שהתורה היא אלוקית, כל כלי אמיתי לבירור ייכנס לבית המדרש. יפה, בדיוק, באמת רציתי לגעת בזה, כי בתור מי שלמד בישיבה כמה שנים, בישיבה, באמת, ב להבדיל מהרבה ישיבות אחרות, ותקן אותי אם אני טועה, כמו שאמרת, רואים בחיוב שימוש בכלים שבוא נקרא להם... פותחו במה שנקרא מדעי יהדות, חוכמת ישראל, לדוגמה, ביקורת של נוסח, השוואה בין כתבי יד, התייחסות לתופעות היסטוריות, קריאות ספרותיות. בזה אתה כן מאמין, זאת אומרת... אתה מנית פה כמה דברים שצריך להתייחס לכל אחד בנפרד. עניין כתבי היד זה אחד הדברים הכי חשובים. הנציב מוולוז'ין, תלמידו, כתב את הדקדוקי סופרים. דקדוקי סופרים... זה ספר על כל הש"ס, שמביא את הנוסחאות השונות שיש לגמרא. וגדולי ישראל, כמו האור שמח ואחרים, השתמשו בדקדוקי סופרים והביאו כתבי יד. מי שהוא איש אמת לא התעלם מזיקוק כתב היד המדויק של כתבי הקודש. זה, זה העסק הפשוט, ואני לא חושב שיש אדם רציני שלומד תורה שלא ירצה להתעסק בכתבי היד. היום זה יותר קל לנו, יש לנו כתבי יד, פעם זה היה מסובך, היום יש לנו באינטרנט, אפשר לראות uh, את כל כתבי היד של התלמוד בצורה ברורה, וברור שיש לזה ערך לברר את האמת. זה דבר אחד. יש נקודה שנייה, והיא לראות את ההתפתחות. יש חוגים שזה מאוד מאיים עליהם. כי העולם האקדמי שאומר התפתחות, זה אומר כאילו בני אדם כל יום ממציאים מה שהם רוצים, ואז זה פוגם באוטוריטה המוחלטת של סמכות התורה, סמכות ההלכה, סמכות שאר הדברים. אבל מי שיש לו הקשבה רוחנית עמוקה מאוד, יודע שתורה שבעל פה היא גילוי דבר השם על מימד הזמן. ואין שום קושי לבוא ולומר הבנת האמוראים שונה מהבנת התנאים. אבל ההבדל הוא אחד. האם אני בא ואני אומר, המוראים לא הבינו טוב את המשנה, מי שאומר את זה הוא מבחינתי אדם חסר מידות, חסר שכל ולא ירא השם. אבל אם אתה בא ואתה שואל, רגע, למה חכמים שינו את ההבנה מהתנאים? למה בתנאים יש הבנה מסוימת? למה גילוי דבר השם במשנה של רבי כך, וגילוי דבר השם בתלמוד הבבלי הוא כך, וגילוי דבר השם הוא בתלמוד הירושלמי כך? אנחנו יודעים, זה הזכרתי הרבה פעמים, שהרמב״ם בפרק ב' בהלכות ממרים אומר, שבית דין הגדול יכול לחלוק על בית דין גדול קודם בדרישת התורה, או בסברה, גם אם הוא לא גדול בחומה ומניין. גדול, דין גדול בחומה ומניין, הוא דבר שנאמר על גזרות, תקנות ומנהגות. מי שמקבל שזוהי תורה שבעל פה, ועל זה אנחנו מברכים בברכות התורה, שנתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נתן בתוכנו, ואומר הטור, תורת אמת זה תורה שבכתב, חיי עולם זה תורה שבעל פה, כי זה נצחי, כי התורה מתגלנת על ידי החכמים בכל דור ודור. מי שמוכן לקבל את זה בתור תורת השם, אז אין לו קושי להבין שהמוראים הבינו. הרימה מה מפנו שהיה מגדולי המקובלים? בספרו עשרה מאמרות אומר, שמה שתינוק מבין במשנה זה האמת. וחיסור אמי החסרה זה לא האמת. מה פירושו לא האמת? גם הגרא אומר דברים דומים. מופיע אצל הגרא, אצל רב ישראל משקלוב, בהקדמה לפת השולחן, שהגרא טען שרבי לא החסיר כלום. וחיסורים אכסרא ואחקטניה שבשס, זה לא פשט משנה, אלא זה תנא אחר. והגרא ידע להסביר כל חיסורים אכסרא ואחקטניה שבשס, שהמשנה עליבא דחד תנא והגמרא עליבא דתנא אחר. ועל זה הוא דרש את הפסוק, חמוקי ירחייך כמו חלאים, חמוקי ראשי תיבות, חיסורים אכסרא ואחקטניה. ומי שיש לו הקשבה עמוקה יותר על מה נאמר פסוק חמוקי ירחייך כמו חלאים, זה מתאר את הזיווג בין איש לאשתו. תורה שבעל פה היא זיווג, תורה שבעל פה זה בית אמי וחדר אורתי. והגמרא זה דברי אלוקים חיים, והתורה זה דברי אלוהים חיים. גם הרמה מפן אומר אותו דבר, וגם הוא מביא את הפסוק, כמוכר ערכייך כמו לאים, ואולי הגר"ל לקח את זה מעשרה מאמרות, אינני יודע מניין הגר"ל לקח את זה. שנייה, אני אסביר. כלומר, קיים הבדל תהומי בין ניגון האקדמיה לניגון בית המדרש. ניגון האקדמיה מתבונן מבחוץ על ההתפתחות האנושית. ובית המדרש קשוב לגילוי דבר השם על ידי החכמים, שהוא נצחי. על זה אמרנו לפני תקיעות, ראש דברך אמת, ולעולם כל משפט צדקיך. שזה חכמי תורה שבעל פה. אז זה אומר נינו של החתם סופר, רב שמואל גלזנר, בספרו דור רביעי. שעל זה נאמר אל השופט אשר לא תסו מן הדבר שיגידו לך ימין ושמאל, מכיוון שיש כוח לחכמים לדרוש ויגידו אנשים, אולי פעם אמרו אחרת. וזה יכול רק סנהדרין. מה שאני אומר הוא מאוד מסוכן, כי מחר יבוא כל אחד ויחשוב שהוא יכול לשנות. תורת ישראל אינה פרטית של אדם פרטי, של כנסת ישראל. בשביל זה צריך שיקום הסנהדרין. אבל עקרונית, כל כלי אמיתי אנחנו נכניס. אבל בניגון של קודש קודשים. וצריך להכיר שקיים הבדל של אלפי שנות אור בין הלימוד האקדמי ללימוד של בית מדרש. סיפרו לי שאיזה פרופסור הוציא ספר ועשה השקה לספר. ודיברו על הספר, והוא אמר, טוב, עד כאן ההשקה, עכשיו אני רוצה, יש לי הור צייד לאבא שלי היום, ללמוד משניות לזכר אבא שלי. למה הספר שלו זה לא לזכר אבא שלו? אז מוריי ורבותיי, מי שככה מתייחס לתורה זה לא תורה. ו... אבל בכל זאת, זאת אומרת, עצם זה שבית ש... המדרש בעצם הוא לא... הוא לקח את הכלים האלה מן... מן האקדמיה באיזשהו מקום. אז זאת אומרת שמשהו בו היה חסר כנראה. הוא לא לקח את הכלים האלה מן האקדמיה, כך למדו בכל הדורות. כך מופיע בגאונים, כך מופיע בראשונים. ואכן, לפעמים כלים מזדקקים מחוץ לבית מדרש. ומי שמבין את הנהגת השם בעולם בסוד המסיבות המתהפכות, יודע גם להשתמש בכלים שמחוץ לבית המדרש. התפיסה הביקורתית היא לא המצאה של האקדמיה. באקדמיה זאת המתודה העיקרית, והיא לא המצאה, מכיוון שבאקדמיה עוסקים בזה, פיתחו בזה דברים טובים בנקודה הזאת. אבל, אבל צריך זהות, הנציב מוולוז'ין, שהרב קוק כתב לתאר איך הוא למד, אז הוא אומר, הוא למד בשיטת הביקורת. זו ההגדרה של הרב קוק על הנציב. Okay. אוקיי. האם, האם יש גבול ל, ל, לשימוש בכלים האלה? אני לדוגמה חשבתי, לא משהו קיצוני במיוחד, אבל לדוגמה, יש חוקרים ש, שבכל מיני מקומות, ב, בעיקר בנביאים, כל מיני פסוקים קשים, אז הם מציעים, בוא, צריך לנקד אחרת, צריך לפסק אחרת, ואז הפסוק, אפשר להבין את הפסוק יפה מאוד. האם יש גבול לכלים האלה, וספציפית במקרים כאלה? צריך לדון בכל מקרה לגופו, אבל צריך לדעת שהרבה פעמים חוסר ההבנה זה חוסר הבנה של המשיג ולא של המושג. מי שחושב שכל קושייה, אני מגיע ממנה ישר למסקנה שהקריאה לא נכונה, הוא איננו אלא חמור. אנחנו יודעים שחז"ל אומרים, הראשונים כמלאכים אנו כבני אדם, והראשונים כבני אדם אנו כחמורים. ובקיבאיגר, שהיה גאון עולם, רוב הספרים שלו זה קושיות בלי תשובות. קושיות שנשארות בצריך עיון. מי שהגישה שלו, שבגלל כל קושייה הוא מגיע מסקנה והוא הופך את הדברים, הוא אדם לא מדעי, הוא אדם לא רציני. מי שאין לו סבלנות להיות קשוב. ואני חושב שברוב מוחלט של... אני לא אומר, יש לפעמים מותר, כמו שהרשבא אמר, פשטות המתחדשות בכל יום. זה בוודאי מותר. אבל הרבה פעמים שאדם חושב, בגלל שיש לו איזה קושייה, ישר הוא מגיע למסקנה, והוא לא שוהה לעכל, רגע, אולי מטמון טמון פה, כמו שכתוב בזוהר על, על שירת דוד המלך, גל עיניי ואביט הנפלאות מתורתך, אני חושב שהוא איננו אדם רציני, והוא מזלזל בכתבי הקודש. כתבי הקודש, צריך לדעת שתורה שבכתב, זה באספקלריה מהירה של משה רבינו. וכל עוד היא קודש קודשים. ואפשר להקשות את הכל, אבל ללמוד תורה מתוך הקשבה לדבר השם. ואני חושב שאם באמת יהיה לך אמון מוחלט בדבר השם, ותמתין, אתה תגלה נפלאות מתורתך. אבל, אבל איך ביקורת משתלבת אי אמון? זאת אומרת, מה ש... המונח ביקורת, ביקורת לא נכון. המונח ביקורת זה הבדלה. אנחנו מתפעלים באתה כונן דעת, לאדם דעת. למה אתה חונן לאדם דעת זה בהבדלה? כי הדעת מושתתת על הבדלה. כל מבחן שבודק הכרה, מבחן איי-קיו, פסיכומטרי, איך, מה הוא בודק? את יכולת ההבדלה בין דברים. ולכן המונח ביקורת זה לא שאני מבקר את דבר השם, חס וחלילה. אני לא יכול לבקר את דבר השם, אני צריך ללמוד את דבר השם. אבל אני, מתוך השוואה, שואל מדוע נבואת חגי שונה מנבואת זכריה. ואני חייב לשאול את זה. ואם אני אתבונן, אני אגלה גילויים גדולים מאוד. אני צריך לבוא ולשאול מדוע חז"ל הלכו ודרשו דרשה מסוימת נגד הפשט. זה לא אסור לשאול. ואם אני אתן אמון בתורה ואמון בחז"ל, אני אגלה את עומק דבר התורה ואני אגלה את עומק דברי חז"ל. כשנפגשתי עם ר' ברון סולובייצ'יק ודנתי איתו על העין תחת עין שלכאורה הפשט זה כפשוטו, אמר לי ר' ברון, הפשט זה האמת, והממון זה המדרש, הוא המשפט. על זה אמרנו, ראש דברך אמת ולעולם כל משפט צדקך. ועל זה כתבנו ספר שלם של שיעורים על פרק החובל, והראיתי שם שדווקא הגישה שמעצימה את המתח בין הפשט לבין הדרש, היא תגלה בעומק את עומק דברי חכמים ועומק דבר השם, והיא תראה את הבנת דברי החכמים לאור עומק דברי אותיות התורה. על זה נכתב ספר שלם. תודה. עכשיו מעניין לעניין באותו עניין. לקראת הפרק, אני חשבתי על זה שהרבה מחכמי ימי הביניים, התייחסו לשאלות כמו קיום האל, אמיתות התורה וכדומה בעין פילוסופית, וחיפשו להם הוכחות לוגיות. והיום הדיבור הרווח הוא שהאמונה מתחילה במקום שבו השכל נגמר, ויש הרבה דיבור על רגש. מה דעתך על כל העניין הזה? הרב קוק כתב איגרת ואומר שדרכי המחשבה בעולם משתנות. וההוכחות של ספרות ימי הביניים לא רלוונטיות לעולם של היום. והוא אומר את זה אפילו על רבי יהודה הלוי. זה לא אומר שלא צריך ללמוד את זה, כי יש לימוד שהוא קורא לזה ללמוד אה, ברפלקציה, באור חוזר. ואכן, טיעוני הרמב״ם במורה ורב סעד הגיאון לא רלוונטיים לפילוסופיה העכשווית מפני דרכי המחשבה המודרנית. הרב קוק כתב את זה בצורה ישרה ביותר. ما, מה השתנה? מה השתנה? העולם... משתנה, העולם מתקדם, זה חלק מתורת הגאולה, וההכרה של האדם היא נהיית עמוקה יותר. דרכי הפילוסופיה בזמן הרמב״ם, שהיו מתקדמים ביחס לעולם הקדמון, והיום העולם מתקדם עוד יותר. אז מה באמת כן הערך ללמוד אותם? יש ערך ללמוד אותם כי הרמב״ם מנחיל לכנסת ישראל את זיקוק האלוקות. הרמב״ם מנחיל לכנסת ישראל את היד החזקה. ברור שיש דברים שהתקדמו מאז הרמב״ם. כל גילוי העולם הפנימי שהוא אחרי הרמב״ם, בזמן הרמב״ן והרייבד ואחרים, הוא דבר גדול מאוד, שקיבל פיתוח מאוד מאוד גדול, ואחרי זה אצל המקובלים, והרמק שחתם תקופה, והארי הקדוש, והרמח"ל, והבעל שם טוב, והאדמו"ר הזקן, והרב קוק, ורב נחמן. ברור שדרכי המחשבה בעולם השתנו, וברור שאנחנו צריכים לעבוד עם דרכי המחשבה. שהשתנו בעולם. בסדר, תודה. שאלה אחרונה, עסקנו עד בשאלות של מדעי הטבע, נקרא לזה, ובכלים מדעיים בלימוד התורה. עכשיו אני רוצה לשאול לגבי לימוד ומחקר של מה שנקרא, מה שגם נשאל בשאלה הראשונה, במדעי הרוח, זאת אומרת, עניינים של ספרות, של אומנות, של מוזיקה. לי זה נראה טבעי לגמרי, אבל, אבל היא... משהו באינסטינקט שלי אומר שהתורה, משהו שם לא חלק, משהו שם לא מאוזן. יש לחלק בין אומנות, ספרות ותורה במישור המופשט, המהותי, לבין ספרות שנכתבת בסיטואציה, במקום, על ידי אנשים מסוימים, אומנות מסוימת. קודם כל, אומנות זה דבר שזועק מן האדם. ספרות זה דבר שנובע מן האדם. שירה זה דבר שפורץ מן האדם. יש סיפור יפה שבא תלמיד נשיבה לרבבום ראום שפירא, זכר צדיק לברכה, שאל אותו אם מותר לכתוב שיר בסדר בוקר. ענה לו רב ראום, מי ששואל צריך לענות לו אסור, ומי שרוצה לכתוב לא שואל. שירה <laughs> זה דבר שפורץ מן האדם. האם כל שירה היא קודש? יש, יש ספרות של זוהמה גם בעולם. אני לא מקבל שכל דבר הוא קדוש, ודאי שלא. הייתי את זה uh, פעם במפגש בין... הרב אלישיב קנול זכר צדיק לברכה ומורי ורבי הרב ליכטנשטיין זכר צדיק לברכה. הרב אלישיב, הרב של כפר עציון שהיה מאוד קשוב לצרכים, התחנן בפני הרב ליכטנשטיין שיתיר לו לקרוא ספרות שיש בה קצת דברים פגומים מדין ביטול ברוב. והרב ליכטנשטיין, הדוקטור לספרות, נעמד על הרגליים האחוריות ואמר לא. זה שתי שאלות שונות. שאלה אחת, עצם הספרות. עצם הספרות זה דבר טוב, הרב קוק כותב בהקדמה לשיר השירים, הספרות, הציור והחיטוב. יש להם ערך. אנחנו יודעים שיש ערך, כמו שאנחנו עברנו את ראש השנה, יש סימנים בראש השנה, יש ערך לציורים, ולפעמים ציור מבטא דבר מאוד עמוק בעבודת השם. כתיבה מבטאת דבר מאוד עמוק בעבודת השם. צריך לדעת להבחין הבחנה ברורה בין אותיות התורה של אספקלריה אמירה שזה אש שחורה על גבי אש לבנה והכל שמותיו של הקדוש ברוך הוא לבין טקסט, גם טקסט חיובי. אין השוואה ביניהם. מותר להשוות בפן החיצוני, אבל בפן הפנימי, יחס לתורה, מי שמחזיק ספר תורה ערום, נקבר ערום. התורה היא מכתב השם ש... שאמר למשה רבנו, ויש הבדל. אבל האם ספרות, ספרות יכולה לקדם את העולם מאוד? יכולה, ספרות שמתמודדת עם האנושיות, עם המרחב האנושי, אומנות, אתה יכול לבטא באומנות דברים שאתה לא יכול לבטא בדיבור. אתה יכול לבטא בציור דברים שאתה לא יכול לבטא ב, בדיבור. ברור שהספרות, הציור והחיטוב, כמו שאומר הרב קוק, הם חלק אינטגרלי מעובד השם אמיתי. אז למה נדמה לי שיש זלזול בעולם הדתי? יש איזו נטייה... למה אתה אומר שיש זלזול? אני עוסק באמנות גם כן, אתה יודע את זה. למה אתה אומר שיש זלזול? אני לא אומר עליך. אז תשאל את מי שמזלזל. אני מבין. ועכשיו, כל פעם שאני כותב או עוסק באמנות, אני צריך... אם אני לא מרגיש שאני מגלה את דבר השם, אני צריך להרגיש רע עם עצמי? זאת אומרת... אני רוצה להסביר לך. אדם לא כל הזמן חושב. הרב קוק אומר... שאדם שעושה כל דבר לשם שמיים, כמו שכתוב בשורן ברש ל"א וברמב"ם בשמונה פרקים, זאת מדרגה נמוכה. ויש מדרגה גבוהה יותר של העלאת הניצוצות. זאת המדרגה הגבוהה יותר שחיה את כל המרחב כמרחב אלוקי. ויודעת להבדיל במדרגות, ויודעת גם מה עיקר ומה תפל, אבל החיים הם אורגן הרמוני שלם, אורגן לא של... הרמוניה קומוניסטית של כור היתוך של שנות החמישים, אלא הרמוניה אורגנית של מרחב שלם של מה רבו מעשיך השם, מה גדלו מעשיך השם, והקשבה לאור התורה מתגלגל מעולמות האינסוף. תודה רבה, הרב. שיהיה כל טוב, שנזכה לעבוד את השם ברמח איברים, שסה גידים, מתוך הקשבה לכל מה שיש בעולם כדרכו של דוד המלך. כל פרקי התהילים. אמן. כי די, האזנתם עכשיו לפרק בהקשיבה, הסכת מבית ישיבת עתניאל. את <אז> הפרק הזה, ואת יתר התכנים של הישיבה, תוכלו למצוא בכל סימוני ההסכתים הפולריים. נהנתם? נשמח שתספרו לנו לחברים ובני משפחה, או שתירשמו לערוץ ודרגו אותנו. יש לכם שאלה שאתם רוצים לשאול את הרב רם? אתם יכולים לפנות אלינו דרך קבוצת הוואטסאפ של הסכתי עתניאל. קישור אליה מופיע בתיאור של הפ אתם יכולים, האמת, לפנות גם ישירות אליי. המספר שלי גם מופיע בתיאור. תודה לצוות המדע של ישיבת עתניאל ובפרט לרחנן סוריאל, על ההפקה שמוליק סמואל. תודה רבה לרב ראם ותודה לכם המאזינים שמצדיקים את הקיום שלנו. שיהיה לכם המשך יום נהדר.